המשאבים של המשטרה מגויסים, אה, לא אגיד כמעט כולם, okay. אבל רבים אנחנו... הם לעניין הזה. בואו נעצור, נשמע את ראש הממשלה ונמשיך אחר כך. ערב טוב, אנחנו ממשיכים במערכה שלנו נגד נגיף הקורונה. אני מבקש לדווח לכם על שלוש פעולות נוספות שאנחנו נוקטים, ודבר אחד יסודי, שאני מבקש מכם לעשות, אזרחי ישראל, שבלעדיו... כל המאמצים שלנו לא יועילו. אנחנו רואים מה קורה במדינות אחרות שלא נקטו את הצעדים הללו, אלפים בעולם כבר מתו. כראש הממשלה אני חייב להגיד לכם את האמת: לשמחתי עוד לא איבדנו אף אחד. אבל זה לא יימשך. אתם תשמעו תכף הערכות של משרד הבריאות. על כמה קורבנות אנחנו יכולים לספוג אם לא נשנה את ההרגלים שלנו. וזו מגפה באמת קשה. זה לא משחק ילדים, זה לא חופש גדול, זה עניין של חיים או מוות. כדי לצמצם את מספר המתים במגפה, אני מדווח לכם הערב על עוד שלושה צעדים שאנחנו נוקטים. ראשית, אנחנו נגביר דרמטית את יכולת האיתור והבידוד של הנדבקים. התחלנו היום להפעיל את הטכנולוגיה הדיגיטלית שמאתרת את האנשים שבאו במגע עם חולי הקורונה. נודיע לאנשים אלה להיכנס לבידוד של 14 יום. אלה צפויים להיות מספרים גדולים, אפילו גדולים מאוד, ואנחנו נודיע על כך כבר בימים הקרובים. הכניסה לבידוד לא תהיה המלצה, היא חובה, ואנחנו נאכוף אותה בדרך ללא פשרות. זהו מהלך קריטי להאטת התפשטות המגפה. הדבר השני, אנחנו מגדילים באופן דרמטי את מספר הבדיקות. הנחיתי את מספר, משרד הבריאות להגדיל משמעותית את היקף הבדיקות ל-3,000 בדיקות ביום לפחות. ייתכן מאוד שגם נגיע ליותר מזה, אפילו עד 5,000 בדיקות. למיטב ידיעתי, ביחס לאוכלוסייה, זהו מספר הבדיקות הגדול ביותר בעולם, אפילו יותר מדרום קוריאה. בדרום קוריאה יש כ-15,000 בדיקות ביום על אוכלוסייה של, שהיא פי חמישה, פי שישה מאיתנו. אנחנו מייבאים את אמצעי הבדיקה, כולל באמצעות קשרים אישיים שיש לי עם מנהיגים בעולם. וגם על ידי ייצור עצמי בישראל. במקביל, מגן דוד אדום יפתח דיקות... בדיקות קורונה, סליחה, מד"א יפתחו קורונה ותצא לכך הודעה מסודרת באתר מד"א. שלישית, אנחנו מגבירים את היערכות בתי החולים לטיפול בחולים קשים. בתי החולים נערכים לקליטת חולים אלה, כולל מיגון הצוותים הרפואיים, וקניית כאלף מכונות הנשמה נוספות. אני חוזר ומצדיע לצוותים הרפואיים שעושים מלאכת קודש בהצלת חיים. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הדבר הרביעי, הדבר שאני מבקש מכם. אני מבקש מכם משמעת ואחריות. כל מה שתיארתי לכם כאן, כל הצעדים האחרים שאתם רואים שאנחנו נוקטים בימים האחרונים, בשבועות האחרונים, ששמים את ישראל בקדמת המדינות בעולם, ואנחנו נמצאים שם. כל הצעדים האלה לא יעזרו כהוא זה אם לא תהיה משמעת ואחריות מצדכם. אני אומר את זה הערב בצער. יש רבים ביניכם שעדיין לא מבינים את גודל הסכנה. אני רואה את ההתקהלות בחופים, אנשים צוהלים, הם חושבים שזה חופש, משחקים. עוברים אחד ליד השני, נוגעים אחד בשני. אני רואה תורים צפופים, לא שומרים על הכלל של שני מטרים. אני רואה את ההתקהלות של בני המשפחה, אני מסתכל בטלוויזיה, אני לא מאמין למה שאני רואה. אני רואה משפחות, בני משפחה, יושבים על כורסה אחת, כמעט אחד על השני. זה ברור לי שיש בעיה של הפנמה. זה לא משחק ילדים. זה חיים או מוות. אני מבקש מכם להתעורר. שמרו על המרחק, שמרו על שני המטר. היום אני יכול להגיד, אהבה זה ריחוק. אהבה זה ריחוק, כן? אתם אוהבים את היקרים לכם מכל, שמרו על מרחק מהם. שמרו על מרחק מבני המשפחה כמיטב יכולתכם. עכשיו, כחלק ממאמץ המשמעת, אני מבקש מכם דבר נוסף. אתמול הגדרנו מי צריך לצאת לעבודה ומי לא. מי שלא צריך לצאת לעבודה, לפי ההנחיות שנתנו אתמול, אני מבקש ממנו שלא יצא מהבית ויישאר בבית ככל שניתן. כרגע אני אומר זאת כהמלצה, כבקשה, עדיין לא כהנחיה, וזה יכול להשתנות. מה שאני מבקש מכם היום זה לצמצם את היציאות שלכם רק ליציאות החיוניות. אני מניח שאתם מכירים את האמרה האנגלית, ביתי ומבצרי. אני מבקש שתאמצו בדיוק את זה. הבית שלכם הוא המבצר שלכם להגנה מפני מגפת הקורונה, בתנאי שתנהגו גם באחריות בתוך הבית. אז יישארו בבית, דברו אחד עם השני בטלפון, באינטרנט, בסקייפ. שמרו על מרחק. אזרחי ישראל, יחד עם חבריי לממשלה, עם גורמי הרפואה, עם כל הצוותים המקצועיים, אני אעשה הכל כדי שאנחנו בישראל נצלח את המשבר העולמי הזה. זהו משבר ענק. אני מבקש שגם אתם, אזרחי ישראל, תעשו הכל כדי שנעמוד בהצלחה באתגר הקורונה. אנחנו רק בתחילת המערכה. הסיוד לפנינו. אין לנו שום כוונה להרים ידיים, אין לנו שום כוונה לוותר. נמשיך להיאבק בנגיף בכל הדרכים ובכל האמצעים עד שנמצא לו מזור. תודה רבה לכם. כן, אלה דברי ראש הממשלה נתניהו הערב. ו... אוקיי, בואו נשמע את מנכ״ל משרד הבריאות, ואז לכולם. נסכם את הדברים. אנחנו נתנו uh, היום הנחיות, המלצות חדשות לציבור בנוגע לדרך שבה אנחנו מצפים מכם להתנהג. Okay. ההנחיות האלה הן מאוד מאוד קשות ליישום. אנחנו יודעים את זה. ואנחנו מרגישים שאין מספיק הפנמה בציבור. של הצורך לשמור על ההנחיות האלה. אני רוצה לומר לכם למה אנחנו מבקשים מכם לשמור על ההנחיות האלה. אנחנו רגילים לחשוב שהדברים לא יקרו לנו. אנחנו רגילים לחשוב שזה יקרה במדינות אחרות, יקרה לאנשים אחרים, שזה יהיה אירוע קטן והוא יחלוף אולי עם בוא האביב, אולי עם בוא הקיץ, אבל זאת לא המציאות שאנחנו נערכים אליה. אנחנו מקווים שהמציאות תהיה אופטימית וטובה. אבל אנחנו גם מבינים שאנחנו חייבים להיערך לתרחישים אחרים. אנחנו מבינים שהתרחישים שקורים באיטליה וספרד ומדינות אחרות יכולים לקרות גם פה. והאפשרות שלנו למנוע באמת תרחישים כל כך קיצוניים, כמו שקורים במדינות האלה, תלויים בהתנהגות שלכם. אנחנו גם יודעים שמה שאנחנו לא נעשה, אנחנו נראה בימים הקרובים עלייה במספר החולים. אנחנו נראה עלייה... בקצב העלייה של המספר החולים. אנחנו כנראה נראה בימים הקרובים מאוד, אולי מחר, 100 חולים חדשים ליום, והמספרים האלה ימשיכו ויעלו בימים הקרובים. אנחנו גם נגיע אולי למצב של מאות חולים חדשים ביום, ואנחנו יודעים שבסוף יהיו גם אנשים שימותו מהמחלה. זה גם יכול לקרות בימים הקרובים. לצערנו, בתרחישים שלנו יכולים להיות אלפים רבים מאוד מאזרחי מדינת ישראל שימותו מהמחלה. אנחנו רוצים להביא את המספר הזה, גם של החולים וגם של האנשים שימותו מהמחלה, למספר נמוך ככל הניתן. אם אנחנו נקפיד על הצעדים שאנחנו עושים, אנחנו נדאג לפזר את החולים, לשטח את העקומה כמה שיותר, כדי שאנחנו נוכל להגיע לכל אחד מהחולים האלה. גם התרחישים הטובים שלנו עדיין יהיו אנשים לא מעטים שימותו, יהיו אנשים רבים עוד יותר שייחלו, אבל אנחנו נדע שכחברה אנחנו נדע להגיע לכולם. ולכן אנחנו באמת אומרים לכם את ההנחיות החדשות שלנו, חשוב לנו שתבינו, זה לא משחק. אנחנו לא דאגנו לכם לחופשה בחסות הקורונה. אנחנו רוצים שאתם תישארו בבית ותצמצמו ככל הניתן את המגע שלכם עם אנשים אחרים. היכולת שלנו להוריד את התחזיות הקודרות לתחזיות שבהן אנחנו נדע לתת מענה לכל החולים תלויה בהתנהגות שלכם. ככל שאנחנו נצמצם יותר ויותר את המגע שלנו עם אנשים אחרים, ככה אנחנו נדביק ונדבק פחות. הרבה מאוד מהאנשים שאתם חולפים על פניהם אולי חולים והם לא יודעים, ואתם בוודאי לא יודעים. אולי אתם חולים ואתם לא יודעים, ואתם אולי מדביקים אנשים אחרים. ולכן אנחנו אומרים לכם, תישארו בבית. זה לא הזמן ללכת לפארק, זה לא הזמן ללכת לחוף הים, זה לצערנו גם לא הזמן ללכת ולבקר את סבא וסבתא. אני אומר את זה בכאב גדול, לכולנו יש הורים, יש לנו גם סבא וסבתא, ואנחנו מתקשים מאוד עם הצעד הזה שאנחנו אומרים לעצמנו ולסביבה. אבל בעת הזאת, הדרך שלנו לשמור על סבא וסבתא ועל אבא ואימא, זה לא ללכת לבקר אותם, כי יכול להיות שאנחנו חולים ואנחנו לא יודעים, ואם אנחנו נלך, אנחנו נדביק אותם ונסכן את החיים שלהם. לשמחתנו, בכל זאת, יש לנו היום דרכים אחרות לשמור על קשר. יש לנו את הטלפון, ויש לנו את שיחות הווידאו והצ'אטים ואמצעים אחרים, שבהם אנחנו יכולים לשמור על קשר. אנחנו גם אומרים לכם, אם אתם מרגישים לא טוב, אתם חייבים להיות בבית. אם אתם שייכים לאוכלוסייה המבוגרת או האוכלוסייה עם מחלות הרקע, תשמרו על עצמכם עוד יותר. תצמצמו עוד יותר ועוד יותר את היציאות שלכם מהבית. עכשיו, שואלים אותנו אם זה הנחיות או המלצות. שמעתם קודם את ראש הממשלה. אנחנו מעדיפים שאתם תקיימו את ההמלצות שלנו ותראו בהן הנחיות מחייבות, לא כי אנחנו נשלח פקחים. אנחנו רוצים שאתם תבינו שזאת הדרך שלנו להבטיח את הבריאות שלכם. של ההורים שלכם, של סבא וסבתא שלכם, וגם של הילדים שלנו. אנחנו רוצים להיות בטוחים שאנחנו נגיע לכל אחד ואחד מהחולים וניתן לו את הטיפול המצוין שהמערכת הזאת יודעת לתת. אם צריך, אנחנו נדע גם להפעיל אמצעי אכיפה, אבל אנחנו לא רוצים להגיע לשם. אני רוצה לומר עוד משהו, כי שמעתי שיש מחלוקות בין משרד האוצר לבינינו. אנחנו אכן לפעמים לא חושבים אותו דבר, אנחנו לא תמיד מסכימים. אבל כולנו רואים עין בעין את הצורך להבטיח שמדינת ישראל תעבור את המשבר הזה בשלום. אני מדבר כל יום גם עם שי בבד, מנכ"ל משרד האוצר, גם עם הממונה על התקציבים, שאול מרידור, וכולם מסורים באופן מלא להחלטה שלנו לדאוג לכך שישראל תעבור את המשבר הזה בשלום. החשב הכללי רוני חזקיהו מסייע בכל מה שהוא יכול, שר האוצר כחלון מגויס גם הוא למשימה. ואני רוצה בהזדמנות הזאת גם לומר תודה לראש המל"ל מאיר בן שבת, שבמקצועיות שלו ובשקט שלו מתכלל פה את אחד המשימות המורכבות ביותר שמדינת ישראל התמודדה איתן. התכלול הזה של כל משרדי הממשלה הוא משימה מאוד מאוד מורכבת, וכל הממשלה מכוונת כדי להצליח בו. אני יודע שהמשימה הזאת תיקח זמן. האירועים האלה הם אירועים לא קצרים. אולי נופתע והם יהיו קצרים, אבל אנחנו נערכים לכך שהם לא יהיו קצרים. אבל אנחנו נתאים את אורחות חיינו. אנחנו אמרנו לכם, אנחנו משתנים, אנחנו נשנה את אורחות חיינו כדי לשמר כמה שיותר מהשגרות החדשות שאנחנו ניצור על עצמנו. הילדים הם התקווה שלנו. אני רואה את הילדים, איך הם משנים את הסדר יום שלהם, איך הם משנים אותנו כמבוגרים, איך הם דואגים שאנחנו נקפיד על היגיינה, איך הם דואגים שאנחנו נשמור מרחק. אתם, הילדים, תגרמו לנו לשנות את ההרגלים שלנו באופן שבאמת נצלח את המשבר הזה בשלום. אני רוצה שוב לחזור ולומר תודה, שתמיד צריך לתת אותה לצוותים הרפואיים, גם במעבדות, במעבדה המרכזית שלנו, וגם הצוותים שפרוסים בבתי החולים ובקופות החולים, ובאמת עושים את הדבר שהם יודעים לעשות כל כך טוב, במסירות גדולה, ולפעמים גם מסכנים את עצמם. אנחנו כמובן מחויבים לזה שהצוותים יהיו מוגנים, אנחנו נעשה הכל כדי שיהיה להם את הציוד הנדרש. עד עכשיו אנחנו אה, לא יודעים שמישהו נדבק כתוצאה מהעבודה שלו, אבל זה סיכון בהחלט שהם לוקחים, ואנחנו נדאג באמת לעשות את המקסימום עבורם. המשבר הזה מגלה גם את העוצמה שלנו גם כחברה, וגם את העוצמה שלנו כמערכת בריאות. אבל שוב, אני חוזר על מה שאנחנו אומרים כל הזמן. כדי להצליח, אנחנו צריכים שתשתפו איתנו פעולה, שתבינו שהאירוע הזה הוא אירוע רציני. ויש לנו יכולת לעבור אותו כמה שיותר בשלום באמצעות שיתוף הפעולה שלכם איתנו. תודה רבה. כן, אל תגידו לי זה לא יקרה, זה נראה לי הכותרת של... ה...